כל כך הרבה מילים אתה לא אומר, הייתי אוספת שאוכל להיזכר. כל כך הרבה שנים אתה מדבר, שותק לרגע עד לרגע אחר. על מה אתה חושב כשאתה לא מקשיב? אני איתך עכשיו שקט מסביב. על מה אתה חושב כשאתה לא מקשיב? עלה ניסה ברוח מתרומם, נופל על השביל, יושבים ביחד